את הציירת שרלוטה סלומון הכרתי בתערוכת ציורים במוזיאון לאומנות השואה ביד ושם. הסרט הזה מוקדש לזכרה. שרלוטה סלומון הייתה בחורה יהודייה שנולדה בברלין ב-1917 ושהיה לה כישרון לציור, אבל היא הייתה יהודייה והיא נרצחה בשואה כאשר היא הייתה בגיל 26 בהיריון. הסיפור שלה הוא ממש מאפיין את יהדות גרמניה. היא נולדה למשפחה מאוד מעורה בחיי התרבות של ברלין. אבא שלה היה רופא כירורג, אמא שלה חורגת כי אמא שלה בעצם מתה, התאבדה, אז אמא שלה מנישואים שניים הייתה זמרת אופרה שקראו לה פאולה סלומון לינברג. מתוך התרבות הזאת היא צמחה, והתרבות הזו היא גם זו שבגדה בה, כי כמובן שאחרי ליל הבדולח ב-38 הם הבינו שאין להם אפשרות להישאר בגרמניה, ואז ההורים של שרלוטה מוצאים, בעצם אומרים לשרלוטה שטיסע לצרפת, שם היו כבר סבא וסבתא שלה מצד אימא שלה, הם היו בדרום צרפת, בוויל פרנש סיור מר, ושרלוטה עוד מצליחה לצאת מגרמניה ולחבור אליהם בדרום צרפת. היא נמצאת שם בווילה ששייכת למיליונרית אמריקאית בשם אוטילי מור, ושם שרלוטה יוצרת. אז מה שאנחנו רואים פה זה באמת תפנימים מהווילה וגם נופים של הסביבה. כעבור כמה זמן צרפת נכבשת והאיום גובר, ואז שרלוטה מתחילה ליצור את יצירת חייה שנקראת חיים או תיאטרון, והיא שם מתארת את כל קורות חייה. מדובר ב-1320 דפים של ציור, מוזיקה, כי היא משלבת קטעי מוזיקה וטקסט, כי היא מתארת מה שעובר עליה, הרבה ציטוטים גם מהספרות, מהשירה. חיים או תיאטרון? מחזה בשלושה צבעים עם שחקנים ומוזיקה. החתונה של הוריי. פרנצ'סקה אמי נראתה מאושרת כשהלכה שלובת זרוע עם בעלה, אבי, במסיבת הנישואים. נולדתי באפריל 1917. זאת הודעת הלידה שציירתי. לאדון וגברת כאן נולדה אתמול בת. שמה שרלוטה. הטיול הראשון שלי להרי בווריה. אמא הייתה מאושרת, היא שרה כל היום. אבא היה מאושר מאוד עם משפחתו. בוקר אחד אמי לקחה אותי לבית הספר. לא אהבתי את בית הספר, אבל התיידדתי מאוד עם קורט. אמי התאבדה. היא קפצה מהחלון ונהרגה במקום. הלכתי עם סבא וסבתא לבית הקברות. כתבתי לאמא מכתב ובו ביקשתי שתכתוב לי איך נראה גן עדן. אבא שלי התחתן שוב. אבא ופאולינקה, אשתו החדשה, יצאו לירח דבש, ואני ביליתי עם סבא וסבתא. פאולינקה, אמי החורגת, הייתה זמרת מפורסמת שהופיעה בכל רחבי אירופה. 30.1.1933, הנאצים עולים לשלטון. עבורם צלב הקרס הוא סמל זוהר של תקווה. גיליונות של העיתון דר שטיורמר נתלו ברחובות. החרימו את היהודים. כל מי שקונה אצל יהודי הוא עצמו חזיר מתונף. אבי היה מנתח ידוע. יום אחד חברי הצוות שלו קראו לעברו, פרופסור, הסתלק. גם לאמי צעקו נאצים בקונצרט, יהודיה, הסתלקי. אבי הוזמן למטה הגסטאפו, זה לא היה תענוג גדול. אבי פגש במטה הגסטאפו את גבלס. גבלס אמר, אני שר התעמולה, חבל שאתה יהודי, אולי ניתן לך תואר ארי של כבוד.
לא רציתי לחזור לבית הספר. הבנות הציקו לי. אבא ביקש, רק תסיימי את הבחינות, זה מה שאני מבקש. עם סיום הלימודים, סבא וסבתא לקחו אותי לטיול, לרומא, כי הייתי מאוד אומללה. בביקורי ברומא שמעתי את האפיפיור. אני ופיוס ה-11, נציג האל עלי אדמות. מה עושים פה היהודונים? כשחזרתי מרומא, ביקשתי להתקבל לאקדמיה לציור בברלין. רק מי שמעז מנצח. מנהל האקדמיה קיבל אותי. שמי מר שמיט, אני עושה כל מה שאומרים לי. הייל היטלר. את יהודיה? קשה להאמין. תגשי לבחינות הכניסה, אחר כך נחליט אם נקבל אותך. אפילו שאני יהודיה, קיבלו אותי לאקדמיה. שיעור באקדמיה. זאת אמי. זה אבי. זאת אני. תשעה בנובמבר 1938. גרינשפן, סטודנט יהודי, מתנקש בדיפלומט גרמני בצרפת. נתלו מודעות ברחובות. עם גרמני נקום. גרמנים, סבלנותינו כלפי המעצמה היהודית העולמית הגיעה לקיצה. ליל הבדולח. השמידו את היהודים. קחו מהם כל מה שאתם יכולים. העוזרת אמרה לאבא, פרופסור, תסתתר. הם עצרו כבר מחצית מיהודי העיר. בלשים באו לעצור את אבא. אבא נשלח לעבוד בעבודות כפייה. שומר המחנה, מספיק התעצלת בחייך. אני לא יכולה לסבול יותר את החיים האלה. אמא הלכה להפגין עם עוד נשים שבעליהם נעצרו. ההפגנה הייתה לפני מתי הגסטאפו. לאחר מאמצים רבים הצליחה אמא לשחרר את אבא. אבא חזר חולה. אבא ואמא החליטו לשלוח אותי אל סבא וסבתא שנמלטו לצרפת. נפרדנו בתחנת הרכבת. אני לא יודעת מתי אראה אותם שוב. בצרפת סבתא שאלה אותי, לצייר זה כל מה שאת רוצה לעשות בחייך? וסבא אמר לה, את יותר מדי רכה איתה. למה שלא תלך להיות עוזרת בית כמו כל הפליטים? יום אחד סבתא תלתה את עצמה באמבטיה. סבא אמר לי, זה הגורל של המשפחה הזאת. אני צריך להתכונן שגם לך זה יקרה. אוי אלוהים, אל תיתן לי להשתגע. מאי 1940, גרמניה פולשת לצרפת. קיבלנו הודעה. כל הפליטים הגרמנים נדרשים לעזוב ללא דיחוי את העיר ואת האזור. הגרמנים כאן, אני כותבת את סופו של היומן. אין לי זמן לצייר יותר. וכאן תם היומן שלי, חיים או תיאטרון. שרלוטה סלומון נשלחה לאושוויץ, ובעשירי לאוקטובר 1943 נרצחה.